שלום, שמי מאיר טאטי, אומן ומנהל מחלקת קהילה וחינוך של מובי מוזיאוני בת ים. אני יותר משמח להמליץ על המגזין החדש טאור בעריכתם של לאה אביר ואבי לובין. אני מרגיש שזאת יוזמה חשובה ודרושה מאוד בעולם האמנות הישראלי היום ובעולם האמנות בכלל. דיון על אמנות היום קצת לוקה בחסר, יש מעט מאוד אתרים ומגזינים ש מטפלים בנושאים כמו אמנות, חברה, פוליטיקה, ואני מרגיש שהמגזין הזה הוא מגזין שיגע בהרבה מאוד נושאים שקרובים ללב שלי וגם ללב של אנשי תרבות אחרים. אני חושב שכל תמיכה במגזין תהיה מבורכת, אם זה תמיכה קטנה ואם זה תמיכה גדולה, כדי להרגיש שאנחנו חלק ממשהו שיכול לעזור להתפתחות התרבותית שלנו, כולנו. תודה.